זה נקרא קובה, במקרא הזה מסלוקה, שעשתה דודה שלי יקרה, עם חומוס, יש בזה גם חצילים, קישואים, זה נראה מאוד טוב, מאוד טעים, תכף אני הולך לאכול את זה. Esa se llama cube. Sí. Es relleno con carne y tiene garbanzo, berenjena, calabacín y sopa un poquito picante, muy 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 rico. This is cube soup. It's very good. Inside have meat, and outside in the soup you can see the chick beans, a eggplant, and zucchini. All together it's very good, very tasty, and I'm going to eat this one now and enjoy it very very much. זה מרק קובה שעשתה דודה שלי היקרה. יש בזה קובה גם שטוחים וגם עגולים. במרק יש חומוס, זה מסלוק כמה שנקרא בקורדית. יש קישואים, יש חצילים. מאוד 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 טעים. ותכף אני הולך לאכול את זה. זה כזה, יש גם קובה שטוחים וגם קובה עגולים. שני סוגים של קובה. מאוד מוצלח, מאוד טוב. בתיאבון, צ'או.